האוניברסיטה, מרכז האודיו של אוניברסיטת רייכמן. שוגר ספייס, המתכון לשבוע טוב עם רוני פורט ושי קלוט. ערב טוב לכל המאזינים והמאזינות, אתם מאזינים לשוגר ספייס בכל האוניברסיטה 106.2 FM, אני רוני פורט. אני שי קלוט. אז היום היה יום טיפה עם מחשבות, קצת חיים, קיום, מה אנחנו עושים כאן. כן. הכלבה של אחותי צ'וץ' פצ'וץ' לצערי, צריך להרדים אותה. הצטרפה לגן העדן של הכלבים. הצטרפה לגן העדן של הכלבים, שאנחנו תכף נתהל על זה. אין בעיה. אני, באמת, זה נורא מוזר ללכת להיפרד מכלב. כאילו, אני לא חושבת שנפרדתי מבן אדם, אז אני לא יכולה להשוות את זה. אוקיי. אני יכולה רק להגיד שלהגיע לכלב ולהגיד לה, אני אוהבת אותך, ואת היית הכלבה הכי טובה בעולם. את גם אומרת, האם היא מבינה אותי היא בכלל? היא מבינה. כן? היא מבינה וחצי, היא מבינה אותך. הדבר היחידי שבאמת עוד איכשהו מחבר בינינו ובין היצורים האלה, שהרי כלב הוא כולו לב. הוא כולו לב. זה משמעות השם התנכית שלו, זה אפילו לא משהו ש... אה, באמת? כן, אנחנו הולכות עד לשם. אז אנחנו לא קוראים כאילו לבני אדם כלב. אנחנו הולכות עד לשם, כי אפילו ההוא שם למעלה יודע להבדיל בינינו ובינם. ויודע שאנחנו לתת, לא כולנו לב. ויודע לתת את הקרדיט ליצורים הללו, המופלאים הללו. נכון. הוא יודע את זה. נכון. ואין מה לעשות, הם מבינים הכל, אין רגישות כזאת, באמת. וגם במעמדים, מעמדים? מעמדות? כן? מעמדים? לא, מעמדים מרגשים. במעמדים כאלה, או, כמו כאילו זה שבאמת כזה? חווית היום. כן. שבאמת, את יודעת, לבוא ולהגיד, אני לא מאחלת לאף אחד, זה, אני לא, לא בתפיסות האלה, כי מוות זה חלק מהחיים. נכון, וגם מה, הייתי צריכה לוותר על קוטט, שמש נצחית כזה, מה, הייתי צריכה לוותר על החוויה המושלמת הזו שהיא צ'וץ', מה, בשביל מה? לגמרי, לחלוטין, היא מבינה אותך, והיא זכתה שאתם הייתם החיים שלה, ואתם זכיתם שהיית חלק מהחיים שלכם. נכון. ואני באמת פשוט מקווה שהיא נגלה מיסוריה. כן. וכן, היא תגיע לגן העדן של הכלבים, אני מאמינה בזה. זהו, אז זה עניין. אז את חושבת שיש גן העדן של כלבים? רק לכלבים. ואין כניסה לבני אדם? בעיקר לכלבות. בעיקר לכלבות. ואין כניסה לבני אדם? לא, מה פתאום? למה שנפריע להם? למה שנהרוס גם את שם? כאילו, את אומרת, זה פשוט, איך קוראים לזה, גינת כלבים אחת גדולה. תראי, גינת כלבים זה לאו דווקא דבר חיובי. כן, יש שם מקרים פחות. אני לא אכנסת לזה. אבל בלי אגרסיות. בלי אגרסיות. אין אגרסיות. לא משנה איזה בריד, איזה גזע, איזה זנת. אני מדמיינת את גן העדן של הכלבים. כן. מקום שהוא מלא בפופים כאלה. גם אני דמיינתי את זה עכשיו, כשבדרך לפה דמיינתי שזה משהו נורא פאזי. מאוד. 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 איך קוראים לזה? פרוותי? כן, זה כאילו כלבים ישנים על לברדורים. משהו כזה. הגורי לברדור. לא, אבל זה אמבות מוזרות כאלה של כדורים של פרווה. וגם מלא משחקים. שמרחפות בתוך מקום שהוא כולו אור. הכל אור, מלא משחקים. וכמות של, איך קוראים לזה? טריטס. מאוד. של ממתקים שהם לא עושים להם רע. כל הזמן. כמו ילדים עם שיניים. כל הזמן, כל הזמן. כן. נופל עליהם מכל מקום. יש לומר, המקום מלא גם בחרבונים. כי אף אחד לא אוסף את זה. סבבה, אבל זה חלק מהעניין, המון קומפוסט, המון קומפוסט. יש הרבה עצים. אני דמיינתי את זה, אבל עננים. שזה אורגני. אבל אני דמיינתי את זה עננים, לא דמיינתי את זה... עצים של עננים. עצים של עננים בזכות הקומפוסט של הקקה, שאף אחד לא מרים, שם בגן העדן של הכלבים, כלבים והכלבות בעיקר. אבל אז הם גם לא יהיו נקיים, כן? נקיים זה גן עדן. אבל אם הכל מטונף, אז איך הם יהיו נקיים? זה היופי שם, אין חוקים. אין חוקים. אין חוקים. אתה צודקת, אין חוקים. רק טוב, רק טוב. לא, אז זהו, אז כן, אז אני, אז תודה לצ'וץ' שהייתה הכלבה הכי טובה בעולם. ואנחנו, אולי נפתח את זה עוד לדיונים יותר עמוקים על אפשר לבדוק את זה. על העולמות הבאים של החיות. האם גם לטוקים, נניח, יש גישה? האם לחתולים יש, אולי חתולים וכלבים חיים בהרמוניה ושלום? חתולים חד משמעית מנהלים את הגיהנום. אני לא מבינה בכלל מה את מדברת. חד משמעית. אין פה...
מה, על מה תוהה? לא, יש גם חדולים חמודים, כן? אני גם אוהבת כלבים, אני לא... בואי נגיד את זה ככה. אני אוהבת כלבים, אני לא אוהבת את כל הכלבים. אני לא אוהבת את כל הכלבים. זה בסדר גמור. זהו, שיש אנשים שאני מרגישה שעצם זה שאני לא אוהבת את כל הכלבים, זה לא בא להם בטוב. לא, זה נכון. אני אומרת, מה זה הצביעות הזו? למה אני אוהבת את כל בני אדם? אני אוהבת את כל הילדים שבעולם? אני לא. ממש לא. ואני אוהבת כל אוכל ללא גלוטן? לא, מה, רק אוכל ללא גלוטן, אז אני אוהבת אותו? לא, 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 חד משמעית. אבל את צ'וץ' אני אהבתי. היא גם אהבה אותך. אני יודעת שהיא אהבה אותי. היא גם אהבה אותך. אני יודעת שהיא אהבה אותי. טוב, אנחנו נעבור לשיר שאני חושבת שמנגנים אותו בגן העדן לכלבים. בריפיט. Lucy in the Sky with Diamonds של The Beatles. וזהו, זה מוקדש לך צ'וצ'קי פוצ'ק. Sugar Spice. המתכון לשבוע טוב עם רוני פורט ושי קלוט. פינת הטרש. לא נכון. אנחנו לא בפינת הטרש, אנחנו פשוט נורא רצינו את המעברון הזה. שקרניות. כדי לבשר על שיחה שאנחנו נשים ממש שוחרות תרבות ומבינות עניין. איך הגענו למצב הזה? מדברות על האופרה. נו, באמת. אז אני ביום שישי האחרון ביקרתי בבית האופרה, בבית האופרה בתל אביב, עם סבא שלי. זאת הפעם השנייה שאני הולכת לאופרה. פעם ראשונה הייתה לפני חודשיים. אז זהו, זה מדהים שבתוך חודשיים היית פעמיים באופרה ממרום גילך. כן. זה כאילו, זה יפה. נכון, אגב, רוב האנשים שם הם לא... לא ממרום. בני גילי. הם קצת... ממש לא. הרבה ממרום. כן. אבל שייקלוט, בואי תספרי למאזינים שלנו מה זה אופרה. יפה, אז באמת תכף נגיע לחוויה האישית של רוני. שמספרת לכם את זה מישהי שלא הייתה באופרה. אני לא הייתי באופרה אף פעם, אבל תמיד היו לי כזה ממשקים לאופרה. היא ידעה המון על אופרה כשדיברתי איתה. כן, אני יחסית למישהי שלא צורכת את האומנות הזאת, אני משום מה יודעת על זה הרבה. המון. טוב, זה אבא שלי, הסובייטי, שמכה בי תרבות שלא בדיוק הכרחית לשום דבר ועניין, אבל הנה, יצא מזה אייטם. אז האופרה, אנחנו נבואות על זה כאומנות, אבל כשאנחנו מסתכלות על תת הז'אנר של זה, זה בעצם תיאטרון. אנחנו לא סתם מגיעות לבתי האופרה. זה סוג של מחזמר. לגמרי. לגמרי. סוג של מחזמר. זה המחזמר של כל, מחזות הזמר של כל העניין הזה של המוזיקה הקלאסית. זה התחיל איפשהו באיטליה בסוף המאה ה-16. וכן, אנחנו מדברות על שואו לא נורמלי, בסדר? זה ההגדרה של קמפ. זה הקמפ. את באה, יש לך תלבושות בצורות ובגדלים ובסגנונות. וכמובן השחקנים והשחקניות, הזמרים והזמרות, זה בדיוק העניין שזה אמור להיות שלוב אחד בשני, העניין של המשחק והעניין של הזמרה, והעניין המוזיקלי, גדולים מהחיים, וכמובן שיש לך ממש להקה, תזמור את חיה, שמנגנת את זה, זה חלק מהיסודות של האופרה. אז באמת יש אין סוף של אנשים שלוקחים חלק בדבר הזה, זה באמת כמות לא סבירה. זאת אומרת, בהתחלה כשראיתי, חשבתי שזה קשור בזה שאני צופה עכשיו בפנטום האופרה. באופרה הספציפית, וזאת ההפקה הספציפית. שהיא מאוד מפורסמת, ממש לא. אני חושבת שבטוטל, אם גם סופרים את אנשי הרקע, זה נראה לי 250 אנשי צוות. זה מטורף, זה באמת. זאת אומרת, אפילו 300. זה הפקות שלא נגמרות, וחושבים על זה גם. היו על הבמה במקביל לפעמים 50 אנשים. מטורף. זה הכי הרבה, אני חושבת שאמרתי איך שנראה לי שהכי הרבה שראיתי זה נניח בכנר על הגג. כן. אבל גם זה לא מתקרב לזה. לא, לא, זה המון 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 אנשים. עכשיו, אם את מסתכלת על העניין של מה זה אופרה, המילה, אז המקור שלה הוא באיטלקית. והפירוש זה עבודה. אז באמת, כאילו, הם באים לתת עבודה, לולי. באות לתת עבודה. ממש. והאופרה הראשונה היא של יקופו פרי, שקוראים לה דפנה, שהיא משנת 1597, אמרנו המאה ה-16. אז כן, זה ככה המקורות של הז'אנר הזה, של הסוגה האומנותית הזאת של האופרה. והסיפור הזה של אנחנו באות וכאילו מתפלספות פה, וכאילו הנה רוני הצעירה שלנו, הפרגית, באה לאופרה. פרגית. כי כולם שם, באמת זה בתי אבות. זה לא סתם. האופרה יש לה ממש הקשים לעניינים תרבותיים, חברתיים. כן, בדיוק. זה צמח... משליך על סטטוסים. נכון, זה צמח, כמו שאמרנו, באיטליה, אבל
כל מי שהיה בעל סטטוס מסוים, בכל מיני חברות אירופאיות בעיקר, נניח עד לפני 300 שנים, שבטח פחות או יותר אז זה נפתח לקהל הרחב, כן. לפני כן זה היה רק של, של העילית. רק מי שיכל לאפשר לעצמו בכלל להיכנס, לא רק מבחינת כסף, אלא גם מבחינת מעמד. נכון. ועדיין תמון, את יודעת, אנחנו מדברות על אופרה, אנחנו כבר מרגישות יותר מעונבות וזה. עכשיו, זה לא שאנחנו... התנצלנו. זה לא שאנחנו לא צורכות תרבות בכל צורה, אבל יש משהו מאוד אליטי שמוצמד לסוג האומנות הזה. ממש. והיום באירופה, את סיפרת להייתי בהלם, יש גישה לבית האופרה, לכרטיסים, במחירים מגוחכים. עכשיו, שמי, זה בדיוק העניין, שאת מדברת על היום, ובאמת האופרה עברה איזשהו כמה תמורות מאז המאה ה-16 ועד היום, לא רק מהבחינה הזאת של כמה עולה כרטיס, אלא גם מבחינת הנושאים, נכון. והסוגיות שהאופרות מדברות עליהן, בהתחלה באמת, היא הונגישה למעמד הגבוה, לאט לאט גם הסוגיות עצמן, איפשהו במאה ה-19, סביב התקופה הרומנטית, הסוגיות עצמן הפכו להיות קצת יותר יומיומיות, ואז זה גם נפתח לקהלים אחרים, ובאמת היום כשאת מסתכלת על זה, תראי, אולי נתחיל מהארץ, בישראל אופרה זה דבר מאוד יקר. מאוד. לא סתם אנחנו מסתכלות על זה באמת, כפי שאמרת, מהזווית המעונבת. אני אתמול... הכל גם יקר כאן, כן? הכל וגם לא באופן יקר. כללי, התרבות פה היא לא ממומנת. זה לא כמו... לא מספיק. לא מספיק. לא כמו בצרפת, בדיוק. שזה המשרד שמקבל הכי הרבה כסף. נכון. מהממשלה. עכשיו, באמת הסיפור הזה של... כאן בישראל, אני במסגרת ההשוואה שעשינו לפינה הזאת, נכנסתי אתמול לאתר הרשמי של בית האופרה הישראלית, ומחיר... התחלתי, שזאת הרמה הכי נמוכה, הלבל של צפייה, זאת אומרת, מקומות מאפנים, 195 שקלים. זה המון כסף. זה באמת המון המון כסף. וכשאת מסתכלת באמת על הרמות הנמוכות באירופה, כמובן השוואה היא לרמה הכי נמוכה, בשביל אין מה לעשות, אנחנו רוצות לראות כמה זה הכי נגיש. אז ברמות הכי נמוכות, את יכולה לראות בפריז, 12 יורו למבוגרים, 10 יורו לילדים. עכשיו ילד, זה בין גיל 12 ל-25, פחות מ-12, חינם אין כסף. רק תבואו. רק תבואו, בואו תצרכו. בברלין גם כן 8 יורו, לונדון 12 פאונד, ובווינה, שבית האופרה בווינה, כן כן, ביתו של מוצרט, את יכולה למצוא באזור העמידה, שזה האזור הכי זול, כרטיסים בשני יורו. זה מטורף. זה מטורף. עכשיו, המחירים... ההבדלים הם באמת מאוד גדולים, ופה את גם מכניסה את העניין הזה ש- שהאם הממשלה רוצה, או המדינה, לא משנה, רוצה שאנשים ימשיכו לצרוך את זה, וגם שצעירים בפרט. ואפשר גם לשאול, למה לך לצרוך בדיוק, אופרה בימינו? ולמה? ועל מה? עכשיו, זה קצת עשינו לכם פה על מה זה אופרה ומה פה ושם. החוויה האישית שלי היא כזו. אני הייתי בפנטום האופרה, זה לראשונה יצא בשנת 1909, את אומרת, אוקיי, רק לפני 100 שנים. יחסית מודרני, על פניו. יחסית מודרני, על פניו. בסיפורי הופמן, זה אופרה שיצא בשנת 1880, גם לא כזה רחוק. ועדיין, אני לא התחברתי לתוכן בשום צורה. זאת אומרת, את אומרת, אוקיי, בוא שנייה נניח לתלבושות, לשחקנים, לזמרים, לכל לשואו, החוויה. לשואו. אוקיי? התוכן עצמו היה בפחות או יותר, מנך, סליחה לכל אוהבי הפורו, מדובר בגברים אובססיביים שלא יודעים איך לממש את עצמם או את אהבתם, ותולים את תקוותיהם ואת חייהם ואת כל הדברים שהם רוצים לשפר בחייהם, אוקיי? בנשים. והנשים האלה כן רוצות, לא רוצות, הכל צריכות לסחוב על הגב שלהן. עכשיו, תוכל להגיד, סליחה, כאילו זה מייצג פחות או יותר כנראה את דימוי האהבה, את כל המערכת יחסים שקרו פחות או יותר באותן שנים ובטח גם לפני כן. ועדיין אני אומרת, אוקיי, אז אם הדבר עצמו לא מעניין אותי, זאת אומרת, אם התוכן לא מעניין אותי, ואם ה... סליחה, הזמרים והשחקנים נהדרים, התזמורת מדהימה. אבל הבימוי, בואי נגיד, כבר נורא מתאמץ, זאת אומרת, הם נורא רוצים להפוך את זה למודרני. ואת אומרת, מה... למה? מה פואנטה? וגם בפנטום האופרה,
ספונסרים של התלבושות זה פקטורי 54. אז יש שם איזשהו משהו שכן מנציח את העניין הזה של המעמד הנעלה. זאת אומרת, אני לא קונה בפקטורי 54. גם אני לא קונה בפקטורי 54. כנראה שרוב המדינה לא קונה בפקטורי 54. וגם פקטורי 54 על פניו, יחסית לזה שמוכרים שם מותגים מאוד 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 יקרים. דווקא נגיש. בדיוק, הרי זה הקריצה של החנות הזאת. נכון. של הקולבו הזה. נכון, ואת אומרת, אוקיי, גם את לא צריכה יחסית לבקר את זה, כי בעצם פנטום האופרה כל הזמן עובר מנשף לנשף, זה הקטע של העלילה. נכון. אז די הגיוני שכזה בית אופנה שמחזיק בתי אופנה עילית, ואת הסוגה, מה שנקרא, אז זה הגיוני שהם הספנסרו, וזה מדהים, ואיזה כיף. אבל, לא יודעת, כאילו, אני לא הבנתי, ואז תהיתי, ואמרתי גם, למה אני מרגישה כל כך רע עם עצמי? זאת אומרת, זה כבר 700 שנים קיים, למה אני מרגישה כל כך רע, שאני לא נהנית מאופרה, ואני נורא רוצה ליהנות, אבל אני לא נהנית, ואז אני יוצאת משם גם עם רגשות אשם, שאני מאכזבת את סבא שלי, והוא באמת מקסים, אהוב שלי, מספר לי בעיניים בורקות, את יודעת, כל האנשים סביבי שואלים, אומרים, איזה יופי שאתה מביא את הדור הבא, איזה יופי שאתה מצליח לשכנע אותה להגיע. אז אמרתי לעצמי, אוקיי, נניח והיינו מצליחים להביא איזושהי יציאה, אוקיי? נביא לפה, נעשה את אופרה המחאה החברתית 2011. אז תראי, יש את הדברים האלה, אבל יש אופרות מודרניות. אנחנו פחות שומעים על זה, כי עדיין יש משהו באופרה הספציפית כעניין, שהסיפור של היצירות הקלאסיות, זה מה שמחזיק את הלהבה של הפרסטיג' של הסוגה הזאת, וזה מה שמטריף אותי. הרצון, ספציפית באופרה, לשמר את השמרנות. נכון. ולאו דווקא לשמר את סוג האומנות. כי זה לא מעניין כי אותי. כי זה לא מעניין מה היה אז, וגם כמו שאת אמרת, סבבה שהאופרות האלה נכתבו לפני 100 שנה. הם כן עשו איזו אינטרפטציה עכשווית, בטח בעניין התלבושות ומי ממתג את זה. אז אולי גם בתוכן. ועדיין, את מספיק אינטליגנטית בשביל להבין כמה התוכן עצמו לא רלוונטי. משעמם אפילו. וכן, את הגדרת בעצמך, האנשים שכותבים את האופרות האלה, שכתבו את האופרות האלה, הם ליטל ביט מסט אפ, נגיד את זה ככה בזה. אם היו נותנים לאישה אז לכתוב... אופרה. אולי היינו רואות גם תוכן אחר, אבל לא נתנו להן, נכון? לא נתנו. אז אנחנו לא יודעות, אבל כן, מי שקיבל את הבמה, או לא יודעת, גם אם זה לא ממש עצמו, אלא הטוויסטד מיינד שלו קצת, או הטוויסטד יצירתי שלו, זה קצת לא. ואני באמת חשבתי, התקשרתי לאיזה חבר שעוסק באומנות, אמרתי, טוב, רגע, בוא שנייה נקבל פרספקטיבה, מישהו שמתעסק בזה וזה. אתה יודע, תגיד, יש מצב שפשוט... עתידן של יצירות לחלוף מן העולם. עכשיו, הוא לא האוטוריטה המוחלטת לדבר, אבל הוא אמר לי, כן, ברור שכן. חד משמעית. ברור, ובית, יש כל מיני סיבות שיצירות חולפות מן העולם. את יכולה להסתכל ספציפית על היצירות של וגנר, שהיטלר היה באמת המעריץ מספר אחת שלו, והוא הוחרם עם השנים בגלל השיוך שלו והתמיכה שלו באידיאולוגיה של המפלגה הנאצית והאהבה של היטלר אליו. אז זה סוג אנחנו אחד. אנחנו יכולות לראות את זה גם במובן המודרני, שהיום אנשים נכון. מקשרים את הדברים הלא חוקיים שעשו נכון. זמרים או יוצרים מסוימים. אבל כאן אנחנו מדברות על חיבור לז'אנרים נכון. מוזיקליים, וזה גם היבט שלאט לאט גורם באמת לחיבה או אהבה או סלידה ממוזיקה מסוימת. ופה אני חושבת שבאמת מדובר על תכנים בעייתיים פחות מאשר ההיבט האומנותי שהוא... לא עובד. כי יש אומנותית לך אופרות, עובד. יש לך אופרות אחרות היום, זאת אומרת, אופרת רוק. נכון. ואופרות באמת בסגנון אחר, אופרות לילדים, שזה עובד מאוד טוב, מאוד נכון. אוהבים את זה, את הקמפיות הזאת. כן. זה עובד. וגם זה נורא ארוך. זהו, זה בדיוק הנקודה האחרונה שרציתי לגעת. אפשר שזה יתקצר. אוף, 3.5 שעות, כל שיר, כל משפט, זה בעצם כפול מהזמן שהוא נאמר, ואת שעה רואה אותו אומר, אוי, אהובתי, לאן את הולכת? אני אובססיבי, ללללה, ללללה. הייתי קצת. מצמצמת. מצמצם. הייתי מצמצמת. Less is more. Less is more. Less is more. כל המוסיף גורע כן, בעברית. כן, ענת הנקין, העורכת האגדית פה, וכל האוניברסיטה, זאת אומרת, הרדיו הבינתחומי. אמרה לשייקלוט, משפט מעולה. צריך לדעת איך למחוק, אסור להתאהב בחומרים של עצמך. ובאופרות הם מאוהבים, זה נרקסיזם, לולי. זה נרקסיזם ברמות קשות. בסדר, אולי אכתוב אופרה.
אולי. של 40 דקות או משהו כזה. נראה להם איך עושים את זה. נראה להם איך עושים את זה. לאיזה שיר את רוצה שנעבור? יש לך את ריאנה, יש לך את אדל. אנחנו נלך לקמפית ביותר, מה שנקרא, לאדל. ראית את הקליפים שלה? ראיתי, האמת. רמה מאוד גבוהה. מגיע לה אמי, מגיע לה אוסקר. כל הכבוד. אדלוש. שוגר ספייס. המתכון לשבוע טוב. עם רוני פורט ושי קלוט. אז תוכנית קצת מורבידית. כן, אנחנו לא שמנו לב לזה. אבל לא, שוב, חלק מהחיים, וחוץ מזה שכנראה שהיינו עושות עליה אייטם מתישהו אם היא לא הייתה נפטרת, נכון. לצערנו. אז גל קוסטה, המוזיקאית, הזמרת, פורצת הדרך הפעילה החברתית והפוליטית מברזיל, נפטרה, אישה באמת מאוד מאוד מוכשרת. אני יכולה להגיד את השם המלא שלה? כן, בבקשה. מריה דה גרסה קוסטה פנה בורגוס. וואו, נתנו. אם את לא, לפחות עם חמישה שמות, את לא ברזילאית, לולי. לא, בכלל לא. ומה היא בחרה בסוף? שם של אוכצ'ה מאשדוד. גל קוסטה. תקשיבי, גל קוסטה, אני בהתחלה חשבתי, כשרק נתקלתי בשם שלה, אמרתי, וואו, גל קוסטה? כן. אני בעלם שמישהו פה מישראל עושה מוזיקה כזאת טובה. תקשיבי, אני... כשאני זוכרת, פעמים הראשונות שהתוודדתי אליה, אתה אישהו כזה בגיל 14-15. את הרבה לפניי, כן, בבקשה. לא הבנתי למה קוראים לדבר הזה גל. גל קוסטה. גל. מה זה? אני גם לא יודעת להגיד לך איך זה שלפעמים יש מילים שהן דומות בשפות שונות. אבל בסדר, כן. אז כמו שאמרנו, באמת הלכה לעולמה, ממש בשבת זה יוצא. כן. שני כמה ימים. כן. אני אגב לא שמעתי על זה בכלל מכלי התקשורת. וואי, אני הכי שמעתי על זה, והיה לי נורא נורא עצוב. אני דרך חבר, אמרתי לו, יא, איך אני אוהבת אותה, ואז הוא אמר לי, נפטרה. אמרתי לו, אתה רציני? אז תקשיבי, באמת שנה שעברה גם הוציאה אלבום מדהים מדהים מדהים, שחרשתי עליו, וכאילו היא נפטרה עצמי. מה, למה? אבל כאילו היא באמת רק עכשיו הוציאה אלבום הורס, שזה כל כך לא מובן מאליו, באופן כללי אומנים, שמתחילים, בדיוק, שהם פעילים כל כך הרבה שנים, שהמוזיקה שלהם כשהם מוצאים בעידן הנוכחי הוא עדיין טוב, והוא עדיין עובד, והוא עדיין עובר, וזה חלק מהיופי שלה. ובאמת היא התחילה את הפעילות המוזיקלית שלה אז בשנות ה-60, וכמו שאמרת, הסיפור שלה, בתור זה שהיא לא רק זמרת, היא גם באמת פעילה חברתית ומאוד מאוד פורצת דרך, אז אפשר לראות איך כל מיני דברים שהיא עשתה באותן שנים, היו מאוד לא מקובלים ומאוד לא שגרתיים ברמת ההתערבות הממשלתית בתכנים שלה וברמת הצנזורה על עטיפת אלבום שלה שיופיע עם ביקיני אדום. מה קורה? שהיום כולם אוהבים להראות את כל התמונות האלה מפעם. קבלו את ריו דה ז'נרו בשנות ה-70. והנה, ריו דה ז'נרו בשנות ה-70 יפים שלי, זה מה שקרה בריו דה ז'נרו בשנות ה-70. ממש, לגמרי, לגמרי, לגמרי. אז אנחנו מאוד אוהבים לעשות רומנטיזציה לכל מיני תקופות, ואנחנו שוכחים את האנשים שבאמת לקחו על הגב שלהם מאבקים. ואני חושבת שהיא דוגמה מדהימה לשילוב של כישרון, אבל גם לא לשכח את המקום ואת ה... כוח שיש לה בגלל הפרסום, בגלל הכישרון, בגלל הערכה של אנשים סביבה, גם כדי לקדם דברים כי יש לה את הפריבילגיה, וגם לא לפחד לעמוד איפה שצריך. חד משמעית, ואני חושבת שספציפית היופי שלה בהקשר הזה, זה גם שהיא הייתה חלק מגל חדש של מוזיקה ברזילאית, הסגנון שנקרא... טרופיקה, טרופיקליזמו. זהו, לא. נו, תלוי איך okay. אם זה בעברית או בוואטאבר. Okay. שזה היופי של הז'אנר הזה ספציפית, שבאמת הייתה חלק מהיוצרים שלו, זה החיבור קודם כל למוזיקת הסמבה הברזילאית. Mm-hmm. עכשיו, כששומעים אותו, זה לא בדיוק סמבה, כי סמבה זה די מה ששומעים פה ברקע. נכון. אלא היא לקחה את זה ובאמת הוסיפה את הטאצ' היותר עכשווי. יותר ביט, וגם הבוסה נובה, קצת יותר רומנטיקה הזאת, וגם רוק, וגם באמת כל מיני ז'אנרים שהם המציאו. אבל החיבור שלה למוזיקה, למוזיקת הסמבה, זה הייחודיות. זאת אומרת, זה מה שהפך אותה מבחינה גלובלית גם למה שהיא. אנחנו יושבות פה בהרצליה, ואנחנו מדברות על גל קוסטה. נכון. והיא סמל בברזיל. וזה כל כך לא מובן מאליו, העניין הזה גם לחיבור שלה לוקלי, אבל גם הפריצה הגלובלית,
זה סוג של באמת גאונות מוזיקלית מבחינה מסוימת, אם חושבים על זה. לגמרי. וזה עניין, כי אתה תגידי לאנשים, ז'ילברטו ז'יל, כן. שאגב, אני לא לוקחת את המקום שלו בתרבות של המוזיקה, אבל גל הייתה חלק, לא, זאת אומרת, הוא לקח אותה סוג של תחת חסותו, למרות שאין ביניהם הבדל כזה גדול של שנים, הוא מבוגר ממנה בשלוש שנים. כן, אבל עדיין הוא בתקופה גבר והכל, אין מה לעשות, הוא עדיין פרץ יותר... וגל קוסטה עדיין לא מספיק ידועה, שזה עצוב קצת, את יכולה לתהות, יש הרבה מאוד אנשים שעזרו באנשים אחרים לצמוח והם לא ידועים מספיק, אבל זה גם איזשהו עניין. אז כן, אז העניין הזה שהיא, אין מה לעשות, אחת מפורצות דרך של ז'אנר, זה תמיד בעיניי להסיר את הכובע בפני אנשים כאלה שבאמת מכתיבים איזשהו משהו חדש, החידוש הזה בעיניי הוא נורא נורא מרגש. אז כן, אז גל קוסטה, אנחנו נפרדות ממנה כאן בתוכנית. נכון. ומודות לה. חד משמעית מודות לה. באמת, תחפשו אותה, היא מדהימה למי שלא מכיר או מכירה, כי אין עליה. מה נשמע שלה? מה בחרת לנו? כבר לא זוכרת. זה נקרא, אני אנסה להגיד את זה בצורה טובה, שנייה, בראטו טוטל. שאני, בספרדית בראטו זה זול, או אני, אם אני לא טועה, אז אולי... וטוטל זה טוטל. כן, או זה אחד השירים המפורסמים שלו שאני אוהבת. חד משמעית, גל קוסטה. שכבי על איך... נוחי. נוחי על משכבך. אוקיי, אני חושבת... נוחי על משכבך בשלום. נכון. כל האוניברסיטה, מרכז האודיו של אוניברסיטת רייכמן. שוגר ספייס, המתכון לשבוע טוב עם רוני פורט ושי קלוט. קלוט עם שי קלוט. קלוט עם שי קלוט. אכן כן. טוב, בסדר, אין לנו מה לעשות יותר מדי חוץ מלדבר על המונדיאל שקרב אלינו בצעדי ענק. מה זה אין לנו מה לעשות? אני חושבת שזה אחד הנושאים הכי חמים שקיימים כרגע, שזה כזה, הלו, תתעוררו. זהו, זה מדהים. זה כבר דברים שידועים חודשים. אנחנו דיברנו על זה, דיווחנו על זה פה. עכשיו, זה לא איזשהו אהבה עצמית. לא, זה פשוט... למה תמיד זה חייב להגיע המועד כדי לדבר על זה? יש גם כאילו את השחיתות הייתה שם כבר איזה שנה נכון, וחצי. נכון, ויש כאילו גם את הסדרה הזאת כאילו שעשו יותר. בנטפליקס, שקצת עוררה, ותודעת, העלתה את כל המודעות הזאת מחדש. אוקיי, לא ביקורת אל התקשורת העולם החברה, כן, תספרי לנו על המונדיאל. אבל כן, תראי, א', הכל נכון, ואנחנו לא נפסיק להגיד את הדברים האלה. לא בשביל בהכרח להיות הסיפור הזה של כן שופר, לא שופר. אני חושבת שאנחנו נעשות את זה קודם כל באמת בשביל עצמנו ובשביל המאזינים והמאזינות שלנו שאנחנו תופסות אותם כאינטליגנטים. נכון. ועל כן אנחנו מדברות על הנושאים האלה ספציפית, שחשוב להגיד, לא רק בקטר הדברים האלה קורים, היה את זה גם באולימפיאדה של בייג'ין 2006, כמובן במונדיאל הקודם במוסקבה, יהיו עוד אירועי ספורט בעייתיים, וספציפית הסיפור הזה של פועלי בניין שמתים במסגרת העבודות שלהם בגלל בטיחות קלוקלת, אנחנו רואים את זה גם פה בארץ. גם פה בארץ. להרחיק. יש מחקרים לא נורמליים של כל מיני, ספציפית אני מכירה מחקרים של קו לעובד, שזה באמת ארגון שמסייע למאגרי העבודה כאן במדינת ישראל, שבאמת חקרו את הסיפור הזה ספציפית, אוכלוסיות שמגיעות לכאן בהקשר לענפי עבודה שונים, אם יש לך מאגרות עבודה שמגיעות לתחום הסיעוד, ואם יש לך מאגרות עבודה או מאגרי עבודה שבאים לעניין הזה של ניקיון או עבודות במטבח, ספציפית האוכלוסייה. שמגיעה לעבוד בתחומי הבניין והבנייה, הם אוכלוסיות שחוות פוסט-טראומה. זה אנשים שמפחדים על החיים שלהם כשהם יוצאים לעבודה כל בוקר. אני רוצה שכל אחד מאיתנו יחשוב האם הוא מפחד על החיים שלו כשהוא יוצא לעבודה שלו בבוקר. כי זה באמת לא הסיפור של האנשים האלה, והדיווחים כרגע זה מספרים של 6,500 הרוגים, שכנראה שזה אפילו קצת. יותר, כי אם זה המספרים הרשמיים שמפרסמים, זה כנראה מספרים שעברו קצת דיאטה. אז זה ככה בהקשר הזה. אבל דווקא אני רוצה להסתכל על איזושהי חצי כוס מלאה בהקשר של המונדיאל הפעם. כן. תראי, אז ספציפית בהקשר של הישראלי, דיווחו ממש בסוף השבוע שעבר, שכנראה יאפשרו טיסות ישירות בין תל אביב לדוחה. וזה מטורף, כי מי שלא זוכר, למדינת ישראל ולקטר, אין יחסים דיפלומטיים רשמיים, אפילו יש דיס.
קטר זאת מדינה שמממנת את ארגון הטרור חמאס, שיושב בעיקרו בעזה. וכן, יש כאן אי אלו בעיות ברמה המדינית. אסור לנו להיכנס גם לשם, בתור אזרחי ישראל. קיבלנו אי אלו היתרים מול פיפה, שפיפה באמת אישרו את זה. ויש טיסות ישירות בין תל אביב לדוחה. עכשיו, מי יכול לעלות על הטיסות האלה? לא רק ישראלים, גם פלסטינים. דיווח של הארץ מראה שבאמת פלסטינים בעלי היתר מיוחד יוכלו לעלות על הטיסות האלה, שכרגע עדיין לא באמת יודעים מתי יהיו הטיסות ומה בדיוק המתכונת של הטיסות האלה, אבל גם פלסטינים יוכלו להגיע. והסיפור הזה של הטיסות, גם במישור של היחסים של מדינת ישראל וקטר, וגם העניין של הפלסטינים שיורשו לעלות על הטיסות האלה, כי מי שלא יודע ולא יודעת, פלסטינים היום שרוצים לטוס, צריכים לעבור באמת דרך חתחתים. זה סיוט, זה סיוט. ומבינים שיש המון המון פלסטינים שמגיעים למונדיאל, בגלל שזה בקטר, מדינה ערבית, שבאמת מוכנה לקבל אותם בידיים פתוחות. ומבינים שיש כאן, בואי לא נתעמם. יש כאן עניין כלכלי. הסיפור הזה שהפלסטינים יכולים להכניס לקופתה של פיפה וקטר ספציפית, אז דרך הסיפור המדיני הזה באמת מאפשרים את הטיסות האלה. זה לא פעם ראשונה שאירוע ספורטיבי בסדר גודל כזה מביא לאיזושהי פריצת דרך בתחום דיפלומטי, נקרא לזה ככה. כבר היו תקדימים. בבקשה. כבר היו תקדימים, ויש סיפור מקסים באמת, שישמע אולי, כאילו, מאיפה שלפת את זה ומה הקשר? אני רפרפתי שם. אבל אני, אוקיי, כשמבינים, צפרי. אז מבינים שאפשר, שאפשר אחרת. ואני רוצה לקחת אותך לשנת 2005, ולא סתם לקחת אותך לשנת 2005, בואי ניסע רגע למערב אפריקה. אוקיי. עדיין לא הייתי שם, אני צריכה עוד להגיע לאזור הזה של אפריקה, של היבשת השחורה האהובה עליי. ובאמת הסיפור של חוף השנהב ומה שמוקדמות המונדיאל עזר ספציפית במלחמת האזרחים שמה, זה דבר מטריף. היה בחוף השנהב מלחמת אזרחים שנמשכה בחמש שנים בין 2002-2007. הרקע של מלחמת האזרחים הזאת קשורה להגירה בתוך אפריקה של אוכלוסיות חלשות לתוך חוף השנהב, כל מיני דברים שקשורים לסיום הקולוניאליזם בשנות ה-60 שמה, יחסית מדינה במעמד סוציו-אקונומי גבוה במערב אפריקה, ובאמת המון המון הגירה. הדבר הזה גרם למלחמת אזרחים, אין מה לעשות, ריבים תוך מדינתיים של אנשים שבאמת קצת פחות רצו את המאגרים האלה לתוך המדינה. שנת 2005, בפעם ראשונה בתולדותיה, חוף השנהב והפילה במחזור האחרון של מוקדמות המונדיאל, מונדיאל 2006, היא הפילה לטורניר, והסיפור היה שכשהמצלמות צילמו את חדר ההלבשה של הנבחרת, כאשר צריך להבין, באותה תקופה הכוכב של נבחרת חוף השנהב, דידיה דרוגבה, אחד מהשחקנים האפריקאים הגדולים, אולי השחקן האפריקאי, בשנים האחרונות זה באמת כבר זה טייטל, אבל בשנים האלה בוודאות השחקן האפריקאי הגדול בכל הזמנים, כמובן שחקנה של צ'לסי, לקח איתה גם צ'מפיונס וגם פרמייר ליג. אז המעמד הזה שנכנסו לצלם אותם לאחר הניצחון, הם לא ניצחו, אבל הם עשו משחק, הצליחו להפיל למונדיאל, הנבחרת הייתה בטירוף. דידיה דרוגבה תפס את המצלמה, ניצל את ההזדמנות, פנה יחד עם שאר חברי הנבחרת, ופשוט אמר, תסלחו אחד לשני, זה ציטוט, תסלחו אחד לשני, אנחנו לא רוצים את המלחמה הזאת. הוא דיבר, הוא ידע שכולם הסתכלו על המעמד הזה של הניצחון והיכולת של הנבחרת להפיל למונדיאל, ולהשפיע על דעת הקהל המדינתית, התוך מדינתית, לסיים את מלחמת האזרחים הזאת. עכשיו תשמעי. וואו, איזה סיפור מרגש, שייקלוט, איזה יופי יבט פה. הוא הצליח. המלחמה הזאת, קשר ישיר? היה שם קשר ישיר. זה היה ב-2005, אחרי הפנייה הזאת שלו, האזרחים באמת הושפעו. הרוחות לאט לאט ירדו, ותוך שנה וחצי המלחמה נגמרה. ב-2007 המלחמה נגמרה לחלוטין, ובאמת, הסיפור הזה של דרוגבה, שהוא הבין שהנבחרת, אין לה שיוך פוליטי, אין לה שיוך מפלגתי, הם רק רוצים לאחד את העם. יש להם מטרה אחת, להביא כמה שיותר הצלחות
לעם, לאזרחי חוף השנהב. אם זה בהיבט הסיפור הזה מן הסתם של הספורט, שזה מה שהנבחרת, זה התפקיד שלה, זה מה שהם נשלחו לעשות, אבל הוא הבין גם את המטרה היותר גדולה, את ההיבט החברתי והיכולת שלו. ושגם כל העולם מסתכל על זה. כל העולם מסתכל על זה. זה דבר אחד לבוא ולדבר, לא יודעת, לעיתונים או משהו כזה בתוך המדינה שלך, זה אחרת, כשאתה ממש מייצא את הרעיון הזה. ממש. עכשיו, זה סיפור שמדברים עליו בהקשר של לימודי דיפלומטיה. זה לא רק עניין שאנחנו בתור אוהדי ספורט ואוהבי ספורט, וכל הסיפורים, כל הפיקנטריה הזאת, זה מרגש אותנו. לא, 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 יש כאן ממש ניתוחים של מה הלך שמה, הוא טוען שזה לא היה מתוכנן עכשיו באמת ברמת האסטרטגיה, הטקטיקה, כן, whatever. כן, כנראה שזה לא היה ממש מתוכנן. אבל הנה, יש לנו כאן באמת דוגמה. הקו המקשר הזה, חוף השנהב 2007, מדינת ישראל קטר הפלסטינים 2022, את יכולה ממש למתוח חץ. איך אירוע ספורט כמו המונדיאל יכול לשנות את המפה הגיאופוליטית, הדיפלומטית, תוך מדינתית, חוץ מדינתית. צריך לקחת את זה בשתי ידיים, לנסות איכשהו לשנות מהלכים בשביל עתיד יותר טוב, בשביל כולנו, כי זה חתיכת תקדים, ולמה לא? וכמובן שיהיה לנו אחלה של מונדיאל, על זה אף אחד לא מתווכח. שמה? שיהיה אחלה של מונדיאל. כן, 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 יהיה... זה כולנו יהיה... רוצים. כן, יהיה מונדיאל מעניין. אני מקווה, נהיה שם. נכון, אנחנו, שליחתנו... יש לך תחת לה, כנות אם יראו את זה. שליחתנו טסה לקטר. כן, פרישי ואני מתכננים אי אלו דברים. נכון. אני באמת מקווה שזה יצליח. עכשיו, תראי, זה לא דבר שהוא לא ידוע. הרבה פעמים מצליחים בעזרת דרכים תרבותיות... לגמרי. כדי להעביר את הדברים האלה. אנחנו מאוד מקוות, ואנחנו עכשיו נמשיך לשיר. איזה ניקח, ריאנה? ברור. יאללה, ריאנה. שוגר ספייס, המתכון לשבוע טוב עם רוני פורט ושי קלוט. טוב, אז קבוצות הפייסבוק שמטרתן צפייה בסרטים וסדרות היו כמרקחה השבוע בכל הנוגע לעונה הכבר לא כל כך חדשה של המפקדת. המפקדת היא ממש לא הסדרה הראשונה שמציגה דמות על הקשת הלסביסית, אבל בגלל שהיא הייתה כל כך פופולרית בעונה הראשונה שלה, היא גם גוררת הרבה תגובות לגבי העונה השנייה שלה. עכשיו, כל מי שלא ראה, המפקדת, פשוט תמשיכו הלאה. אל תלכו, תישארו, אבל אתם מבינים. כי יש פה ספוילרים. מה יש לכם? זה זמין בכל הפלטפורמות גם. לא, אבל תבינה, גם אני, שאני צופה בעדיקות בעונה השנייה, אין מה לעשות, אם פספסתי בכמה שעות, כבר כל הפייסבוק שלי מספוילר. נכון, נכון, נכון. זה ממש נורא. אני כאילו ראיתי ספוילרים על הנשיקות של צימר ואיך קוראים לה? טולי. וראיתי על הכל שם, על אלונה אני אומרת. נועה ושמרית, ראיתי שם הכל. עוד לפני שזה שודר. אחד משמעית. עכשיו, תראו, יש כאלה שמבקרים את העונה השנייה של המפקדת בגלל שהעלילה מאוד, המיקוד העלילה מאוד השתנה. נכון. זאת אומרת, בעונה הראשונה אנחנו מאוד התעסקנו במה זה צבא ואובדנות, שזה דבר שהוא נורא עמוק וכל הזמן מוחאים כפיים סביבו. אגב, זה באמת היה מאוד יפה, זה היה נגיעה מאוד יפה באובדנות, בטח בצבא. שזה הרי טאבו אחד מהגדולים פה במדינה. ומהעונה השנייה, אנחנו לא מתעסקים כבר בצבא, ומה זה צבא, ומה זה להיות מפקד מגל, וכל הרגעים המצחיקים האלה. אנחנו מתעסקים עכשיו בכל דמות ובמסע יותר שלה. יותר מפרקים אותה, נכון. ממש מפרקים אותה, אנחנו רואים איך צליל, בעצם כל הדמות הזו שלה, שהיא כזו נעלה וכזו מושלמת, לא בדיוק מסתדרת. נכון. איך נועה, כל הצד האנטי-חברתי, הלא ברור הזה שלה, הולך ומקצין, ואיך היא עושה לעצמה סלף-סאבוטאז'. לא, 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 היא נמצאת על כמה ספקטרומים, נועה. ממש. יש לציין. וצימר מחייכת פתאום, אני לא יודעת איך להכיל את זה, ראיתי אותה מחייכת פעם ראשונה. נראה לי אי פעם, היא לא מחייכת. אם הייתי חיילת מעשנת... גם לא השחקנית, אגב, השחקנית, אני לא רואה אותה מחייכת, אז פעם ראיתי שיש לה חיוך, אגב. אם הייתי חיילת מעשנת, הייתי צימרמן. כאילו, החברות שלי ואחותי רואות את הסדרה ואומרות, מה זה? כתבו עלייך את הדמות, כאילו. כאילו כן, אבל היא קצת ממש גרסה מאוד מוקצנת שלך, שייקלוט. את לא יודעת איך הייתי חיילת. אה, כן? את לא יודעת איך הייתי חיילת. וואו, אוקיי, סבבה. אז יש מצב שזו צימר. סיר צינות. יש מצב. בכל מקרה, אז ככה העברנו את כל התהליכים. היה לי קציר שהשאל אותי, למה את לא מחייכת? רק להגיד.
כן. וזה לא היה בקטע של התרדה, זה היה בקטע של הוא כבר לא אכל לסט, כזה. וואה, אוקיי. עכשיו, חוץ מכל הדברים האלה שאמרנו על הדמויות, אנחנו גם נתקלים, במערכות יחסים לסביות, לסביסיות, מה שכל אחד קורא לזה, בצורה הרבה יותר נוכחת ממה שהיה כנראה ברוב הסדרות. עכשיו, זה לא שזה הסדרה הראשונה שעוסקת בלסביות במדינת ישראל, נכון. זה ממש לא, אבל יש לנו פה אשכרה שני סנריויים לסבים, אולי אפילו יותר, אם את מסתכלת גם על הדמות של טליה ברטפלד מול צימר, הרבה מאוד, זה יותר ממה שאני ראיתי שידוע לי. יש גם כמובן את ילדות סכסכניות, החיות המוצלחות שלי, יש פה המון הרבה אופציות, אבל במקרה הזה זה ממש המרכז. ואנשים, אני מניחה שזה משהו מפריע להם, אוקיי? יש כאלה שיגידו, לא, זה לא קשור, אני לא נגד לסביות, זה פשוט, זה כבר לא הגיוני. ואז מהצד השני, אנשים עונים להם, אתם לא הייתם במגל או בשורות עם בנות, אתם לא מבינים כמה זה נוכח, כמה זה קיים, גם למה זה חייב מיד גם, את יודעת, להיכנס להגדרות האלה. גם נוח כרגע תוהה במה היא ומי היא וכל הדבר הזה, וזה יכול להיות שבתקופה מסוימת בחיים של נשים או גברים או לא משנה, הם יכולים כאילו להימשך למי שסביבם. זה הגיוני. זה הגיוני שהסביבה שלך, שהיא גם כל כך קשה, שאתה רק מחפש עכשיו נחמה, וגם מנסה למצוא את עצמך פתאום בהתבגרות המינית שלך, זה הגיוני שיהיה לזה ביטוי. וכשאני אומרת את הקבוצות האלה, אני לא מדברת רק על קבוצות, נניח כלליות, גם שהם מעורבים בהן סטרייטים, גם קבוצות של אנשים מהקהילה מדברים מאוד על הדבר הזה, וזה מכניס אותי פה למקום הזה של ייצוג. עכשיו, אנחנו שומעים המון על ייצוג וכמה זה חשוב, ואנחנו יכולות גם להסתכל על זה בהקשר של בת הים הקטנה, ש... עלו כל הסרטונים של ילדות שחורות שרואות כן. את הלי ביילי ונדהמות מהדבר, ואני לא חושבת שאנשים חשבו שכשהיא לועקה יותר שמענו על איך זה הגיוני שהיא שחורה וזה, ואז כשזה צף אנשים התחילו להבין אשכרה, זאת אומרת באמת ככה נראה אנשים שמחפשים ייצוג חד משמעית. ופה גם נכנסת השאלה שזאת שאלה שבדרך כלל לא מתעסקים בה, זאת אומרת, ולא בגלל איזה טאבו, אלא סתם כי זה כבר הופך את הדיון הזה לדיון קצת יותר עמוק ופילוסופי והכל, מה יותר חשוב, הסיפור הזה של נראות או הסיפור הזה של ייצוג? את יכולה להסתכל על זה גם בהקשרים של בית המשפט העליון לדוגמה. תמיד מדברים על הרכב בית המשפט העליון, נשים, מזרחים, ערבים, עדיין לא התחילו לדבר על הטאבים או אתיופים, שזה גם עניין, שזה גם אין מה לעשות את התא אוכלוסייה, ואז את מסתכלת ואת אומרת, בהקשר הזה של באמת בעניין התרבותי או בעניין התקשורתי, מי נמצא שם? מי מקבל את החשיפה? האם מה שחשוב זה הסיפור של להראות אוכלוסיות מסוימות או איך הן מיוצגות האוכלוסיות האלה? מה יותר חשוב? מה יותר עקרוני? וגם למי? מי מנתח את זה בסופו של דבר? את מדברת שאם כבר יש דמות של לסבית, סתם שאני אבין יותר את הנקודה שלך, שנניח ויש דמות של לסבית, אז שהיא לא תהיה הלסבית הזאת שמביאים אותה כדי שישברו לה את הלב, לא את הסטריאוטיפ הזה. או האוכשה, הבוטשה שבא וכזה אסי של תום יער, שהיא כן. כזה זה. לא, כאילו, האם, והמפקדת אפופו, חד משמעית, עושה את זה. זאת אומרת, כן. היא באמת באה, ויש כאן עלילה, זאת אומרת, הסיפור כאן של היבט המשיכה המינית, זה לא מה שבאמת עקרוני לסדרה, כמו זה שזה מייצא כל כך הרבה מעבר. נכון. לא מביאים עוד לסבית שתהיה בקאסט בשביל לעשות ויה לסבית. לא. זה מה שמוביל את העלילה. ויותר מזה, עוד נקודה, שאם אנחנו גם מדברות על ייצוג, רוב השחקניות שמשחקות לסביות הן לסביסיות בעצמן. נכון, שזה משהו שלא היה בעבר. בעבר לא. יוסי וג'אגר, לולי. מה קורה? מה קורה? לא באמת. מה נשמע? הכל טוב, את נולר. וכולנו הכרנו את איתן וגל. כן. שפחות או יותר החזיקו את התרבות הלהט"בית על כתפיהם. נכון. ואת יכולה להגיד שגל פוקס ואיתן שוורץ, הם מתבלבלת בשמות. איתן פוקס וגל אוחובסקי. בבקשה.
הם בסדר, כאילו, הם לא חייבים להציג לסביות, כאילו, זאת אומרת, אולי למען ההגינות היו צריכים להציג לסביות, אבל מצד שני, זה לא החוויה האישית שלהם. לא, חד משמעית. וגם העניין הזה שנשים לא קיבלו מקום ביצירה עד לא המון זמן. חד משמעית, ועדיין קל לפעמים לשכוח את זה, כי כן, אוקיי, סבבה, כמובן, הומואים, לסביות, עדיין גברים לבנים, ללא קשר לנטייה המינית שלהם, עוברים יותר טוב למקבלי החלטות בגרון מאשר נשים. נכון. וגם, אני חושבת שפתאום להראות מערכת יחסים מורכבת, שהיא לא פשוט girl on girl action, שזה, את יודעת, כל הפטישיות הזו של הלסבית, היא תעבור טוב אם היא תהיה כוסית. נכון. מבינה? זה לא להראות אהבה בין נשים. זה מה שמעניין אותם. ויהיו את הגברים האלה של לראות... או לא משנה, גם נשים, אבל לרוב זה יהיה גברים, שיראו אהבה הומואית או מערכת יחסים הומואית, וזה לא יבוא להם בטוב ברמה שהם ייצאו מהאולם. עכשיו, אני בחודש האחרון יצא לי ללכת גם ל-TLV Fest, וגם הלכתי... פסטיבל הקולנוע גאה. נכון, והלכתי גם ללסבית קטלנית, שזה פסטיבל קולנוע של לסביות, מנוהל על ידי לסביות, מוצגים שם רק תכנים לסביים. וזה אפשר להגיד שלא הייתה נפש חיה לסבית ברחוב ביום שבת האחרון, כי מי שלא אז היא הייתה גם באיזה מסיבה אחרת, והיו בעצם שתי הקרנות, הקרנה שהייתה מ-5 עד 9, והקרנה מ-7 עד איזה 1 נראה לי, משהו כזה, 12, שהאולמות היו מפורקים, מפורקים בנשים, בלסביות, אם היו רוצים מישהו לעשות משהו, זה אז... זה היה המקום. איפה מפלגת נועם שצריך אותו? ממש. והייתה שם אווירה שהיא אחרת. את לא מבינה איך אני הרגשתי בנוח להיות שם, להסתובב שם, לראות את הדברים האלה. ואת אומרת, חבל שהתכנים האלה שצפיתי פה לא יכולים להגיע לאנשהו, כי זה כנראה לא יעניין אנשים. זה עצוב להגיד את זה, ובגלל זה הנראות הזו, שזה יעניין חלק מהאנשים. סבבה, בואו נגיד את זה ככה. זה גם לא היה, זה גם לא שהמפק... שוב, אני חוזרת, זה לא שהמפקדת, או הסרטים האלה של לסבית קטלנית, זה התכנים הראשונים הלסביים שאני ראיתי. לא, גם לא בטוח שהם כאלה טובים, כן? כאילו, בואו נשים את זה, כן? אגב, לא, היו שם חלק שלא אהבתי. שהיו בטח לא טובים. אבל מה שחשוב להגיד, יש ילדות, ילדים, שלא מודעים לדברים כאלה, והתכנים האלה יכולים להציל את נפשם. נכון, ואני רציתי גם לסיים את הדבר הזה. זה שהמפקדת זה בתאגיד השידור הציבורי. אני חושבת שזה הבום הגדול. נכון. זה הבום הגדול. נכון. זה שהתוכן הזה זמין לכל, נגיש לכל, משהו שבאמת מכספי ציבור ממומן, זה כל כך חשוב שילדים יכולים להיות נגישים לתכנים האלה, בשביל כאילו אין מה לעשות, להכיר ולהבין שהכל סבבה. כן, גם מי שזה לא מדבר עליו ברמה האישית, אלא פשוט שהדבר הזה קיים, ושזה מנורמל. כי גם אני אגיד עוד דבר, אני אגיד לך את האמת. רק אמת. לראות אישה וגבר, סיסג'נדרים, את יודעת, כאילו אנשים שהם סטרייטים, מתאהבים אחד בשני, זה משעמם אותי. אני לא אצפה בכזה סרט כנראה, באופן יזום, אלא אם כן זה יהיה סרט ממש ממש טוב. וזה לא, את יודעת, אני בתקופה הלסבית הזו שלי, שאני חייבת לראות את התכנים לסביים. פשוט זה לא מעניין אותי, זה לא מאתגר אותי, זה מה שראיתי כל חיי. ואולי, אולי, אולי, אם כשהייתי גדלה, כשגדלתי, זאת אומרת, כשהתבגרתי, הייתי יותר חשופה לתוכן לסבי, קווירי, להטאבי, איך שלא תקראי לזה, בצורה שזה לא יוסי וג'אגר או הבועה, שמגולם גם על ידי אנשים מהקהילה, ששוב, אנחנו יכולות לדבר על זה עוד הרבה דברים, אבל זה כן חשוב. אז אולי לא הייתי יוצאת מהארון כל כך מאוחר. אולי. גם ברמת החברה שלי וגם אני לעצמי, תשמעי, זה באמת... אני לא יכולה לדעת, אבל אולי. חד משמעית. טוב, תראי, אנחנו רק נוכל לסיים עם הדברים האלה. נכון. אין מה לעשות, סיפור אחרי של פינאלי לתוכנית בעיניי. כן. התחלנו בלעלות לגן עדן של כלבים. ועכשיו זה גן עדן של מטה. בדיוק. טוב, אז תודה רבה שהזנתם לשוגר ספייס בכל האוניברסיטה 106.2 FM. אני רוני פורט. אני שי קלוט את התוכנית הזאת. תוכניות נוספות, אתם יותר מוזמנים ומוזמנות להאזין באפליקציה של כל האוניברסיטה, וכמובן בכל אפליקציות הפודקאסטים קרובות לביתכם. שתהיה לכם אחרי שנסיעה הביתה, שעה של פקקים, נכון? נכון. עדיין. יאללה, ביי. ביי.